אנחנו נמצאים בליל חיתום הדין, ליל שנה רבה, לאחר 51 ימים של עבודת השם רצופה, ימים קדושים ונעלים שהחלו בסייעתא דשמיא בראש חודש אלול, ימים של קרבה, של אני לדודי ודודי לי, ימים שמסתיימים להם בסייעתא דשמיא בהושענא רבה, ביום הגדול של חביתת הערבה, היום שבו נידונים על המים. היינו רוצים בסייעתא דשמיא לעמוד על יסוד נפלא שרבותינו עומדים עליו בהבנת הנהגת הקדוש ברוך הוא כפי שהיא מובילה בגמרא במסכת ראש השנה. בכל הימים שהחלו בראש חודש אלול, כאשר בני עדות המזרח החלו כבר באמירת סליחות בראש חודש אלול, בני עדות אשכנז הצטרפו עליהם בשבוע הסמוך לראש השנה, אמירת הסליחות העיקר שבהם הוא אמירת י"ג מידות בציבור. זה העיקר באמירת הסליחות בראש השנה. בתוצאת ספר התורה מההיכל, כשראש השנה לא חל בשבת, אומרים אמירת י"ג מידות של רחמים שלוש פעמים. זה חוזר על עצמו בעשרת ימי תשובה באמירת הסליחות, וזה חוזר על עצמו פעם אחר פעם ביום הכיפורים. ביום הכיפורים, גם בליל יום הכיפורים, מתעטפים בטלית לפני תפילת כל נדרי, ונשארים מעוטפים בטלית במהלך כל תפילת ערבית. וכך נוהגים גם בתפילה, תפילת הנעילה של יום הכיפורים, אנחנו נותרים עם טליתות. כל זה כדי להידבק בהנהגת הבורא, שהגמרא במסכת ראש השנה אומרת, מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור, ובמדרש מופיע נתעטף הקדוש ברוך הוא בטלית כשליח ציבור. והראה לו למשה סדר תפילה ואמר לו, כל זמן שישראל חוטאים יעשו לפניי כסדר הזה, אני מוחל להם. עד כדי כך שהגמרא ממשיכה ואומרת, אמר רבי יהודה, ברית כרותה לי"ג מידות שאינן חוזרות ריקם. הקדוש ברוך הוא כרת ברית עם ישראל, שאמירת י"ג מידות עם בקשה, הבקשה אינה חוזרת ריקם. והקדוש ברוך הוא התעטף בטלית כשליח ציבור. מכאן לומדים רבותינו שאמירת י"ג מידות היא בציבור בדווקא. אי אפשר לומר י"ג מידות בלי ציבור. ומי שנמצא ביחיד, כתוב שיכול לקרוא את זה בטעמי המקרא. אבל אמירת י"ג מידות היא דווקא בציבור. אחי המהר"ל בספרו ספר החיים שואל, למה? למה האמירה הזאת של י"ג מידות היא דווקא בציבור? כדי להבין את היסוד הזה צריכים להקדים הקדמה קצרה. בשעה שמשה רבינו ראה שיש עת רצון בשמיים, לאחר שהוא עולה בפעם השלישית בראש חודש אלול, עלה ומשה רבינו רואה שזה עת רצון בשמיים, הקדוש ברוך הוא מוכן למחול על חטא העגל. משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה, ריבונו של עולם, הראני נא את כבודך, תראה לי, תלמד אותי את ההנהגות שבהם אתה מנהיג את העולם. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אעביר כל טובי על פניך וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. אומרים חז"ל במדרש רבה, מדרש תנחומה, בפרשת כי תשא,
מלמד שראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו את האוצרות שנמצאים בשמיים. עוברים על פני אוצר אחד, שואל משה, מה זה האוצר הזה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה האוצר שאני עתיד לשלם ללומדי תורה. ומהו האוצר הזה? זה האוצר שבו אני אשלם בעזרת השם לאנשים שעמלים במצוות. ומשה רבינו עובר ליד האוצר הכי גדול ושואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ומהו האוצר הזה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה אוצר של מתנת חינם. וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. מי שאין לו, אין לו זכויות, יקבל מאוצר של מתנת חינם. אומר רש"י בפרשת כי תישא, ללמדך סדר בקשת רחמים, אף אם תכלה זכות אבות, כסדר שאתה רואה אותי מעוטף וקורא י"ג מידות, הווה מלמד את ישראל לעשות כן. הקדוש ברוך הוא גילה למשה רבינו 13 מידות של רחמים, שחז"ל אומרים ברית כרותה לי"ג מידות של רחמים שאינן חוזרות ריקם. אדם שמבקש בקשה עם אמירת י"ג מידות של רחמים, הבקשה מתקבלת. רבי אברהם סבא בספרו צרור המור שואל שאלה עצומה, הרבה עשו כן ולא עלתה בידם. הגמרא מבטיחה, אמר הקדוש ברוך הוא, ברית כרותה לי"ג מידות של רחמים שאינם שווים ריקם. שואל רבי אברהם סבא בעל צרור המור, הרבה עשו כן ולא עלתה בידם. השאלה הזאת חוזרת על עצמה אצל המשך הקדוש בפרשת שלח. השאלה הזאת נמצאת בספר ראשית חוכמה בשער הענווה. חז"ל אומרים ברית כרותה, אז למה זה לא עוזר? שואל רבי אברהם סבא. ותשובתו של רבי אברהם סבא מופיעה גם בהמשך הקדוש פרשת שלח בשם ספר לבנת הספיר. חז"ל לא אומרים יאמרו לפניי כסדר הזה, שם כתוב יעשו לפניי כסדר הזה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה אמירה גרידה, האמירה נועדה להשריש בנו, האמירה נועדה להחדיר לתוכנו את ההנהגות הללו, את המידות הללו. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו זה דבר אחד, שנעשה וננהג באותם 13 מידות של רחמים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יעשו לפניי כסדר הזה, כשם שאתה מתנהג, כך אני מתנהג. אם אתה תנהג בהנהגה שלי 13 מידות של רחמים, אני אנהג איתך באותה הנהגה. יסוד הדברים מופיעים בדברי רמב"ן בפרשת שמות. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא שאלה, ריבונו של עולם, אני אבוא לבני ישראל ואני אגיד להם שאני הגואל, למה שיאמינו לי? והקדוש ברוך הוא נותן למשה רבינו אותות, תעשה לפניהם, תיקח את המטה, תזרוק אותו לרצפה, הוא יהפוך לנחש, תכניס ידך אל חיקך, והנה מידו מצורעת כשלג. שואל אותו משה רבינו, אני אבוא אליהם וישאלו אותי מה שמך, מה אומר עליהם? והתשובה של הקדוש ברוך הוא היא אמירה של שם קדוש שמופיע בכל התנ״ך פעם אחת בפרשת שמות 3 פעמים. אהיה אשר אהיה, אהיה שלחני עליכם. מה זה השם הזה, אהיה אשר אהיה? אומר הרמב״ן בפרשת בו, סליחה, בפרשת שמות, אומר הרמב״ן, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. זה הפירוש של המילים, אהיה אשר אהיה. כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. מה שאתה עושה, אני עושה איתך. רבותינו מביאים על כך דברי מדרש, הרמב״ן במקום מביא אותו, המדרש לא נמצא בפנינו. אבל הרמב״ן כותב, השלם מביא אותו, הנפש החיים מביא, כולם מביאים את אותו מדרש. אמר הקדוש ברוך הוא על פסוק שאמר דוד המלך, השם צילך על יד ימיניך. הקדוש ברוך הוא נוהג עם האדם כמו הצל שלו. אומר המדרש, מה הצל הזה? אתה מוציא לו אצבע, הוא מוציא לך אצבע, אתה מוציא לו שתי אצבעות, מוציא לך שתי אצבעות, אף הקדוש ברוך הוא כן. כמו שאתה מתנהג, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתך, באותה הנהגה, באותו דרך. הנפש החיים מביא מדרש שאומר, מה הצל שלך? אם אתה מראה לו פנים צוחקות, מראה לך פנים צוחקות, אם אתה מראה לו פנים עצבות, מראה לך פנים עצבות. אותו דבר הקדוש ברוך הוא נוהג איתך. ישנו פיוט שאומרים אותו בני עדות אשכנז בכל תפוצות ישראל, גם בראש השנה ויום, גם יום הכיפורים.
וכל מאמינים שהוא דיין אמת, אהגוי באהיה אשר אהיה. איפה בא לידי ביטוי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא שהוא דיין אמת? אהגוי באהיה אשר אהיה. כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך, אומר הקדוש ברוך הוא. איך שאתה מתנהג, אני מתנהג איתך. זוהי הנהגת הבורא. נעמוד בעזרת השם על שלושה מאמרי חז"ל שילמדו אותנו כיצד הנהגתו של הבורא יתברך באה לידי ביטוי באהיה אשר אהיה. כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. וההנהגות הללו יסבירו לנו את העבודה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בימים הללו, סיומם של ימי הדין והרחמים, ומה העבודה שעלינו לנהוג במהלך השנה כדי לזכות להערה המיוחדת שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, ברית כרותה לי"ג מידות של רחמים, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. מי שיבקש בקשה מהקדוש ברוך הוא, בקשתו אינה חוזרת ריקם. ננסה לעמוד על דברי חז"ל, ננסה לעמוד על המשמעות שלהם וללמוד מהם יסוד. רק נקדים הקדמה קצרה. בספר משך חוכמה בפרשת אמור, שואל המשך חוכמה שאלה עצומה. רש"י שואל את השאלה הזאת, עונה תשובה בשם תורת כהנים. המשך חוכמה הולך בקו אחר. פרשת אמור נקראת בגמרא במסכת מגילה פרשת המועדות. שור או כסף או עז כי ייוולד, זה תחילת סדר קריאת המועדות. בסדר קריאת המועדות מתחילים בחג הראשון, חג הפסח, לאחר מכן חג השבועות, החג הבא אחריו ראש השנה. בין חג השבועות לראש השנה מופיע פסוק בו הקדוש ברוך הוא מצווה על מצוות לקט, שכחה ופאה. שואל המשך חוכמה, לקט, שכחה ופאה פה בתוך פרשת המועדות, איך זה נכנס לפרשת המועדות? רש"י שואל את השאלה בשם תורת כהנים, לרש"י יש תשובה משלו. אומר המשך חוכמה, לקט, שכחה ופאה כתבה התורה דווקא לפני הציווי על ראש השנה ויום הכיפורים, כי לקט, שכחה ופאה מהווה הכנה לקראת ימי הדין והרחמים. למה? אומר המשך חוכמה, יסוד מבהיל. כולנו מכירים את הגמרא במסכת בבא בתרא. מספרת הגמרא על רבי בנימין הצדיק. שנות רעב היו. רבי בנימין היה ממונה על קופת צדקה. באה אליו אישה, אימא לשבעה ילדים, ואומרת לרבי בנימין, תפרנס אותי. אומר לה רבי בנימין, תאמיני לי שאין פרוטה לפורטה בקופת הצדקה. אין כסף. הלכה אותה אישה ואמרה לו, תדע לך, אם אין אתה מפרנסני, אישה ושבעת בניה מתים ברעב. הלך רבי בנימין הצדיק והוציא מכספו כדי לממן את מה שהאישה צריכה לפרנסתה. אומרת הגמרא, לימים חלה רבי בנימין, הגיע זמנו להסתלק מן העולם. באו מלאכי השרת ואמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כל המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא, וזה הציל אישה ושבעת בניה, ולא תרחם עליו? והקדוש ברוך הוא האריך את חיה ב-22 שנה, כך אומרת הגמרא. אומר המשך חוכמה, מה קרה? מה קרה שהאריכו לו את החיים? הרי הסתיימו חייו, נחתם עליו גזר דין מוות. אומר המשך חוכמה, מכאן למדנו מדברי הגמרא, שאם אדם עושה פעולה למעלה מכוחותיו, הוא יכול לשנות גזר דין. כי הקדוש ברוך הוא שהוא דיין אמת, אהגוי באהיה אשר אהיה. כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. כמו שאתה מתנהג, אני מתנהג. השם צילך על יד ימיניך. אומר המשך חוכמה, בוא ותתבונן, כי הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את בניו ביום הדין. הקדוש ברוך הוא רצה שבניו יזכו בדין בראש השנה ויום הכיפורים. אז מה הוא ציווה? הוא ציווה על לקט, שכחה ופאה לפני ראש השנה ויום הכיפורים. למה? כי בלקט, שכחה ופאה טמון הזכייה ביום הדין. תשמעו דברי המשך חוכמה. אומר המשך חוכמה, כשאדם מפריש תרומות ומעשרות, יש לו רשות לקבוע איזה כהן יקבל את המעשרות.
אם הוא רוצה הוא ייתן את זה לחתן שלו הכהן, אם הוא רוצה ייתן את זה לחותן שלו, אם הוא רוצה ייתן את זה לרב שלו, אם הוא רוצה ייתן את זה לשכן שלו, למי שהוא רוצה. הוא יכול לקבוע למי לתת את המעשרות. בלקט שכחה ופאה אסור לו לקבוע מי לוקח את זה. הוא חייב להשאיר את זה בשדה לעני ולגר, תעזוב אותם, אני השם אלוקיכם. מה המשמעות של זה? אומר המשך חוכמה, יושב אדם בתוך ביתו הסמוך לשדה ורואה בני אדם שמבחינתו אינם נזקקים. הוא רואה בן אדם מגיע עם רכב מפואר, קוצר בשדה את התבועה ולוקח, הוא רוצה לצעוק לעברו, מה אתה לוקח את התבועה? זה לא שלך, זה מיועד לעניים. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, לעני ולגר תעזוב אותם, אתה אל תקבע מי לוקח, מי שרוצה ייקח. אומר המשך חוכמה, מה רצה הקדוש ברוך הוא להרוויח בזה? הוא רצה להנהיג לעם ישראל זכייה בדין. אם אתם נותנים לכל אחד שיקח מה שהוא רוצה, כשאתם תבואו בראש השנה ביום הכיפורים תבקשו בקשות, גם אם הבקשה לא מגיעה לכם, אני במידה כנגד מידה אתן לכם מה שאתם צריכים. אם אתם נוהגים בדרך הזאת, אני הולך בדרך הזאת. כשם שאתה הווה עמי, אני הווה איתך. אם אתה נותן לכל אחד לקחת מהשדה שלך, אתה לא בודק אותו, כל הפושט יד נותנים לו. אם אתה נותן לכל אחד בדרך שאתה נוהג, אני נוהג אותו. כפי שאתה מתנהג, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה איתך. בספר קדוש ונורא שמו מצאתי רעיון נפלא בשם הגאון רבי מתתיהו סלמון שליטה, המשגיח של ישיבת לייקווד בארצות הברית. הוא אומר רעיון נפלא בביאור דברי גמרא, שהראשון שמעורר את התמיהה בה הוא רבי ישראל סלנטר בספרו אור ישראל. שואל הרב מתתיהו סלמון על גמרא במסכת ברכות בדף י"ח עמוד ב', מספר את הגמרא סיפור. מעשה בחסיד אחד שנתן דינר לעני בערב ראש השנה בשני בצורת. רבותיי, רק נצייר, נדמיין לעצמנו את השעה, את העיתוי ואת המצב. ערב ראש השנה, שני בצורת, שעת אחר הצהריים, נוקש עני על הדלת. החסיד פותח את הדלת. אני נמצא שם, מבקש העני מהחסיד, תעשה עם עדי חסד, תן לי משהו לאכול לחג. אין לי מה לאכול לחג. אומר לו החסיד, תאמין לי שאם היה לי קצת יותר אפשרויות אני לעצמי הייתי רוכש יותר, גם לי אין מה לאכול, יש לי בדיוק מה שאני צריך לחג. שואל אותו אני, אבל כסף בבית יש לך? אומר, אין לי כסף מה שאני לא צריך, יש לי בבית דינר אחרון שיש לי בבית, דינר זה לא פרוטה, יש לי דינר אחרון שמיועד לשעת חירום, זה כסף שמונח בצד, נלחץ בחלילה שעת חירום, אני אשתמש בכסף הזה. אומר לו אני, אז תן לי את הדינר, תן לי, אני אלך ונרכוש עם זה מטעמים לחג. תתארו לעצמכם את הדילמה שבו נמצא החסיד, הדינר שבו הוא אמור לקיים את עצמו בחודש הקרוב, עומד כרגע בה אני מבקש, תן לי את הדינר הזה. הולך החסיד, ניגש למקום, מוציא את הדינר, מוסר אותו לעני, סוגר את הדלת. עכשיו הוא יכול לומר, כדלים וכרשים דפקנו דלתך. אני ברש, אין לי יותר פרוטה לפרוטה. אשתו של אותו חסיד יושבת בבית, שומעת איזה דו שיח שמתנהל סמוך לדלת, ביקורת לבעלה, אומר, סליחה, מה קרה? מי היה פה? הגיע אני לבקש תרומה. נו, ומה נתת לו? הרי אתה יודע שבבית אין כלום. נתתי את הדינר האחרון שהיה בבית, הדינר האחרון. אומרת לו אשתו, את הדינר האחרון שהיה בבית נתת לו? זה הדינר שממנו אנחנו אמורים לאכול במהלך החודש הקרוב? את זה נתת לעני? אומר, כן, זה נתתי לעני. מספר את הגמרא שהיא קניתתו אשתו, אשתו היא קניתה אותו, והחסיד הזה כעס. אומרת הגמרא שאותו חסיד החליט לעשות מעשה, לקח את הטלית שלו, לקח את השופר, לקח את הכיתל, לקח את המחזור, עזב את הבית והלך לישון לא פחות ולא יותר אלא בבית קברות.
חז"ל אומרים שאחד הסימנים לאדם שאינו שפוי, אומרת הגמרא, זה אדם שלן בבית הקברות. רב ישראל צלנטר בספרו אור ישראל שואל, מעשה בחסיד אחד, חסיד שהגמרא במסכת עבודה זרה מונה את המעלות, למי עד שבן אדם מגיע למעלת החסיד הוא הולך לישון בבית קברות? אומר רב ישראל, כן. למה הוא הולך לישון בבית הקברות בראש השנה? הרי סימן המילתא, תחילת השנה אוכלים מעדנים, אוכלים דברים טובים, כי סימן המילתא, הוא הולך לישון בראש השנה בבית קברות? אומר בישראל סלנטר, כן. ישב החסיד ופשפש במידותיו ואמר, ייתכן שאשתי תקנית אותי בערב ראש השנה? היא תקנית אותי ותביא אותי למידת הכעס? כשחז"ל אומרים שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה? היא תקנית אותי? ומחר אני הרי אמור להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך, ואני מתוך ההמלכה של הקדוש ברוך הוא למלך אני עובד עבודה זרה? החליט החסיד לשבור את רוחו ולהגיע לשברון לב כדי לשבר את מידת הכעס. איך משברים את מידת הכעס? אומר רב ישראל צלנטר, בבית קברות, שם משברים את מידת הכעס. לכן הלך החסיד לבית קברות, כך אומר רב ישראל צלנטר בספרו אור ישראל. רבותיי, בא הגאון רבי מתתיהו סלמון ושואל על דברי הגמרא שאלה. רק נקדים עוד קטע אחד. אומרת הגמרא, כשהחסיד הזה הגיע לבית קברות, הוא רוצה להירדם, פתאום הוא שומע שני קולות שמספרים, שני רוחות שמספרות זו עם זו. הוא שומע שני רוחות שמספרות, ואחת אומרת לשנייה, בואי ונשוט בעולם ונשמע איזה דברים כבר נפסקו בדין. רוח אחת אומרת לשנייה, בואי ונשמע מה נפסק ראש השנה היום. אומרת לה רוח אחת לחברתה, אני לא יכולה לצאת החוצה מקברי. למה? שאני קבורה במחצלת של קנים. לכי את, תשמעי מה אומרים בעולם, וכשתשמעי מה אומרים בעולם, תחזרי אליי ותספרי לי מה נאמר בעולם. חוזרת כעבור זמן, חוזרת הרוח ומבשרת, יש כבר פסק דין ראשון. כל הזורע ברביעייה ראשונה ברד מלכה אותו. החסיד שומע את זה, יש כבר פסיקה ראשונה, מי שזורע ברביעייה ראשונה ברד מלכה אותו. מה החסיד? מאושר. חודש תשרי, חודש חשבן, חודש כסלו, הוא יכול לשבת ללמוד. אם הוא יזרע, יבוא ברד ילכה אותו. מה הוא עושה? נשאר ללמוד בכולל. כולם מיד לאחר חג הסוכות יוצאים לשדות, חורשים, זורעים את הגרעינים הבודדים שנותרו להם מאחרי הבצורת, בתקווה שאולי תצמח להם תבואה חדשה. ברוך השם, מתחיל לרדת גשם, החקלאים מאושרים, אולי סוף סוף הסתיימה הבצורת. והנה לפתע ברגע אחד מכת ברד משחיתה את כל התבואה שהחלה לצמוח. הכל נגמר ברגע. החסיד יושב בכולל, מחכה לרביעייה שנייה. עוברים ימי החנוכה, החסיד יוצא לשדה, חורש, ולאחר שהוא חורש הוא זורע, וברוך השם יורדים גשמים, התבואה צומחת, מסתיימת לה השנה, מגיע חג ימי הקציר, הוא קוצר תבואה, ברוך השם, תבואה בשיא הקמותיה, קוצר את התבואה, מכניס אותה הביתה בסייעתא דשמיא, העשיר הכי גדול בכל האזור. לאף אחד לא היה תבואה. האדם היחיד שהיה לו תבואה זה האדם הזה, חסיד אחד. הגמרא ממשיכה, אבל זה לא נוגע אלינו ההמשך, רק פשוט כדי לסבר את האוזן. הגמרא אומרת שכבר לשנה אחרת הוא כבר הלך לשם בלי שאשתו תרגיז אותו. הוא כבר הלך לשם בראש השנה, הוא כבר הלך לשם באופן אוטומטי. אנחנו נזקקים אבל לקטע הראשון של הגמרא. שואל הגאון רבי מתתיהו סלמון שאלה נפלאה. שואל, חסיד אחד זוכה בכל האזור אין תבואה, בן אדם אחד זוכה, הוא הזוכה היחיד שיש לו תבואה בבית, על מה ולמה? אומר הרב מתתיהו סלמון, חסיד שלוקח את הפרוטה האחרונה שיש לו בבית, הפרוטה האחרונה, ועם הפרוטה האחרונה הזאת הוא ניגש, הוא מפרנס את העני, הקדוש ברוך הוא אומר, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך.
ברית קרותה ליוד ג' מידות של רחמים שאינם שווים ריקם. מתי? אם עושים לפני כסדר הזה. אם אותו חסיד לוקח את הפרוטה האחרונה שאמורה לשמש לו למאכל לחודש הקרוב ונותן את זה לעני ומשאיר את ביתו ריק מכל, אומר הקדוש ברוך הוא, אם תגדל תבועה למאן דהוא, אם יהיה אדם אחד שיהיה זכאי לקבל תבועה, אתה תהיה הבן אדם. אם אתה לקחת את הפרוטה האחרונה שהייתה לך בבית, נתת אותה לעני, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך, באותה דרך, באותה הנהגה, אם כך אתה מתנהג, אני מתנהג איתך. באים רבותינו והם למדים אותנו את המהות של הנהגת י' ג' מידות של רחמים. נעמוד על דברי חז"ל נוספים, מופיעים במדרש ופרשת בהר, לא נקרא אותו בפנים בגלל קיצור הזמן שעומד לרשותנו. מספר המדרש סיפור, בימיו של רבי תנחומה היו צריכים ישראל לגשם, היו צריכים ישראל לגשם ולא ירד גשם, גזרו תענית פעם אחת, גזרו תענית פעם שנייה ולא ירד גשם. באו עם ישראל לרבי תנחומה ואמרו, רבי תנחומה, אנא תעורר חמש שמיים כדי שירדו גשמים. אמר רבי תנחומה, כל אחד ואחד ייקח את הכסף מביתו וילך לחלק את הכסף לצדקה. כך אמר רבי תנחומה. שמעו את זה אנשים, כל אחד ואחד הלך הביתה לחפש את כספו, לחלק אותו לצדקה. אותו אדם יוצא מהבית, לוקח את כל הכסף שיש לו בבית, בפתח ביתו פוגש את גרושתו לשעבר. אישה שביקשה ממנו להתגרש ממנו, היא חיה איתו במשך שנים. היא אומרת לו, אני רוצה להיפרד ממך, הוא נותן לה גט. שנים שהוא לא ראה אותה, הוא פוגש אותה מתחת לבית, אומרת לו גרושתו, זכה בי, אנא ממך תן לי צדקה, שמיום שיצאתי מביתך לא ראיתי יום אחד טוב בחיים שלי. אומר המדרש, כיוון שראה אותה בצרה גדולה, הוא ראה שניכרים דברי אמת, באמת זה כך, לקח את כל כספו ונתן לגרושתו לשעבר, לקיים מה שנאמר, מבשרך אל תתעלם. מספר את הגמרא שראה אותו אדם אחד ברחוב, מדבר עם גרושתו ונותן לה כסף. הוא רץ מהר לרבי תנחומה ואמר לרבי תנחומה, אתה יושב בבית ובחוץ אנשים עוברים עבירות. אמרתו רבי תנחומה, מה קרה? אמר לו רבי תנחומה, עומד יהודי ברחוב, מדבר עם גרושתו ועוד נותן לה כסף, עובר על איסור דרבנן. תקרא לו בקשה, אומר לו רבי תנחומה. קורא לו אותו יהודי לרבי תנחומה, רבי תנחומה אומר לו, ברי, בני היקר, אתה יודע שהעולם בצער לא יורדים גשמים, אתה יודע שהבריות בצער אין מה לאכול, ואתה עובר עבירות ברחוב, בריש גלי נותן לגרושתך כסף, אם לא לדבר עבירה התכוונת, מה אתה עושה איתה ברחוב? ניגש אותו יהודי לרבי תנחום, אומר לו, רבי, בוא תשמע את הסיפור. חזרתי מבית המדרש, אתה אמרת שכל אחד ילך הביתה לחלק כסף. הלכתי הביתה, הוצאתי את כל כספי, יצאתי מביתי כדי לחלק את זה לעניים. את מי אני פוגש ברחוב? את גרושתי לשעבר. היא אומרת לי, בעלי, תזכה בי, אין לי פרוטה לפורטה. ראיתי שבצרה גדולה אין לה מה לאכול, ראיתי איך היא בלויית בגדים. לקחתי את כל כספי ונתתי לה, לקיים מה שנאמר, מבשרך אל תתעלם. באותה שעה, אומר המדרש, נשא רבי תנחומה את עיניו למרום ואמר, ריבונו של עולם, ומה הוא שהוא בשר ודם, בשעה שהוא לא חייב לפרנס את גרושתו לשעבר, לקח את כל כספו וזהבו ונתן לגרושתו לשעבר. אתה מלך חי וקיים, שאתה חייב לפרנס אותנו, אתה אבא שלנו, על אחת כמה וכמה שתפרנס אותנו. באותה שעה כתוב במדרש, נפתחו השמיים והתחילו לרדת גשמים. מה כתוב כאן במדרש הזה? אומר המדרש, אם בן אדם פועל למעלה מכוחותיו, אדם שמפרנס את גרושתו, הוא לא חייב בפרנסתה, היא זאת שטבע את הגט. הוא הולך ומפרנס אותה, אדם שנוהג באותה דרך, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. מצאתי בערב ראש השנה מאמר
נפלא שמצאו אותו בכתבי תלמידים של גאוני ליטא. בספר הזה, בחוברת הזו, מופיעים 6 או 7 עמודים משיחתו של רב יצחק בלזר. רב יצחק בלזר עומד על שאלה בדברי גמרא שמופיעה במסכת בבא מציע, שכולנו מכירים את הגמרא הזאת. הגמרא מספרת שיום אחד הלך רבינו הקדוש נשיא ישראל ברחוב. הוא הולך ברחוב ומן העבר השני של הכביש על המדרכה הולך שוחט ובידו סכין שחיטה עם עגל שמיועד לשחיטה. העגל רואה את רבינו הקדוש חוצה את הכביש ונכנס מתחת לגלימתו של רבי. כתוב בגמרא שהעגל החל לבכות. העגל בוכה. אומר לו רבי, לך כי לכך נוצרת. לך, הוא אומר לעגל, התפקיד שלך הוא להישחט. לקח אותו השוחט והלך לדרך. אומרת הגמרא, באותו יום שרבי עשה את זה לעגל, החלו ייסורים נוראים באים על רבי. 13 שנה של ייסורים נוראים. חז"ל אומרים שהצעקות של רבי היו נשמעות, צפנים שבים היו שומעים את צעקותיו של רבינו הקדוש. אין לנו מושג בייסורים שעבר רבי. אומרת הגמרא, על ידי מעשה באו ועל ידי מעשה הלכו. בחלוף 13 שנה, יום אחד שפחתו של רבי מנקה את הסלון, מסיטה את הספה, ומאחורי הספה נמצאים חולדות. חולדות, אמא וחולדות קטנות מסביבה, והשפחה רוצה לקחת יאה ולהשליך את כל החולדות מעבר לחלון. אומר לרבי, אל תיגעי בהן, ורחמיו על כל מעשיו כתיב. באותו רגע שרבי אמר את זה, פסקו לו איסורים. שואל רבי יצחק בלזר שאלה עצומה על דברי הגמרא. איזה עבירה עשה רבינו הקדוש שהתייסר ב-13 שנות איסורים? יאמרו לנו כולם, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. אבל מה הוא עשה? הוא אמר לעגל, לך כי לכך נוצרת. זה בדיוק גמרא. הגמרא במסכת ברכות אומרת הגמרא, רבי יוחנן קדה ומסיים ספרה דאיוב. רבי יוחנן, כשהוא סיים ללמוד את ספר איוב, אמר, סוף אדם למיטה וסוף בהמה לשחיטה. מה הלך ואמר רבינו הקדוש? לך כי לכך נוצרת, זו האמת. אז לא תובעים אותו על כך שהוא אמר לעגל, לך כי לכך נוצרת? וכי מה רצו? שרבינו הקדוש ייקח את העגל הזה ויביא אותו אליו הביתה, ייקח אותו לישיבה? מה רוצים ממנו? שאלה נוספת ששואל רבי צלה, הוא עובר שם איזה 6 או 7 שאלות, שאלה נוספת שהוא שואל. חלפו על רבינו הקדוש 13 שנים של ימי אלול, 13 שנים של ראש השונה, 13 שנים של סליחס, 13 שנים של אמירת אשמנו בגדנו, 13 שנים של אמירת על חטא, ובהם וידועים חוזרים ונשנים על עבירה של צער בעלי חיים. גם אם נאמר שהייתה כאן עבירה של צער בעלי חיים, 13 שנים של יום הכיפורים לא מחפרים על האבון הזה, שנאמר שהיה כאן איזשהו אבון כשהוא אמר לעגל, לך כי לכך נוצרת? אומר רבי צלה, רבותיי, הוא אומר כאן רעיון שפשוט מאיר במבט חדש את הנהגת הבורא. חלילה מלחשוב שרבינו הקדוש עבר עבירה. אז על מה תובעים את רבינו הקדש ב-13 שנות איסורים על כך שהוא אמר לעגל, לך כי לכך נוצרת? אומר רבי צלה, יסוד נפלא. כשרבי יוחנן אומר סוף אדם למיטה וסוף בהמה לשחיטה, מה פירוש הדבר? הגאון מווילנה אומר, סוף פירוש הדבר תכלית. סוף מעשה במחשבה תחילה. סוף אדם למיטה, תכלית האדם למות. כל ברגע שבן אדם נולד, התכלית שלו להגיע ליום המיטה. זה התכלית. מה התכלית? התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. כל העבודה שלך היא עבודה אחת, והיא התקן עצמך, תתכונן לקראת אותו יום. כל מה שנשלחת לכאן זה כדי לקיים מצוות, כדי שלא תקבל נהמה דקיסופה, כדי שתעבוד ותקיים מצוות תעשה, שתתגבר על היצר הרע ולא תעבור על עבירות שלא תעשה, ותקבל על זה שכר. בעולם הגנוז לצדיקים, עתיד הקדוש ברוך הוא לשלם לצדיקים, ליהנות מזיו אורו, זה התכלית, זה הייעוד הנצחי.
אומר הגאון במילה סוף, פירוש הדבר תכלית. תכלית האדם למיתה, תכלית הבהמה לשחיטה. בהמה ברגע שהיא נולדת, התכלית שלה שישחטו אותה, יקיימו עליה מצוות שחיטה, יקיימו עליה מצוות מליחה, יקיימו עליה את כל המצוות שמכשירות את הבהמה לאכילה, יברכו עליה שהכל נהיה מדברו, ואחרי הבורא נפשות, יאכלו אותה צדיקים, יתחזק גופם לעבודת השם, זהו הייעוד שלה. אומר רבי צלה, תשמעו רעיון נפלא. בא עגל בפני רבי, ואומר לו, רבי, אני לא רוצה להישחט. והעגל בוכה. העגל אומר, רבי, תציל אותי. האדם הזה שהולך איתי כאן במדרכה השנייה רוצה לשחוט אותי. אני מתחנן לפניך, אל תיתן לו לשחוט אותי. אני רוצה לחיות. מה אמר לו רבי? לך, כי לכך נוצרת. התכלית שלך, המטרה שלך, כדי שתעלה על שולחן מלכים. נכון שאתה לא רוצה. לא מתחשבים במה שאתה רוצה. מתחשבים במה שטוב לך, גם אם אתה לא רוצה. אומר רבי צלה, משל, למה הדבר דומה? ילד שנפגע ממסמר, וצריך להזריק לו זריקת טטנוס. אומר הרופא לאבא, תחזיק לו חזק את היד, אני הולך לתת זריקה. אומר הילד, אבא, אני לא רוצה זריקה. אומר לו, אבא, זה לא רלוונטי מה אתה רוצה. אנחנו עושים מה שטוב לך, אין לך שכל להבין מה טוב לך, מה לא טוב לך. אנחנו נעשה מה שטוב לך גם אם אתה לא מבין. אומר רבי צלה, רבי אמר לעגל, טוב לך שתלך להישחט, למרות שאתה לא רוצה, כי הייעוד שלך, סוף בהמה, הייעוד שלה לשחיטה. אמר הקדוש ברוך הוא, אם כך פסקת, אותו פסק הוא לגביך. ייסורים טובים לאדם, ייסורים מזכחים את האדם, ייסורים גורמים לקרבת הבורא. הבן אדם לא רוצה ייסורים. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שימחול לנו על החטאים, אבל לא על ידי ייסורים וחוליים רעים. אי אפשר לעמוד בזה. אבל מבחינת האדם טוב לו שיתייסר. האיסורים מנקים אותו, האיסורים גורמים לקרבת אלוקים. באותו רגע אומר רבי צלה בלזר שרבינו הקדוש פסק, שלא מתחשבים מה אתה רוצה, עושים מה שטוב לך גם אם אתה לא רוצה. אמרו מהשמיים, אם כך הרבי יכול להתייסר עכשיו באיסורים. למה? כי זה טוב לו. הוא לא רוצה, לא מתחשבים במה שאתה רוצה, עושים מה שטוב לך, כי כך פסקת לעגל. אומר רבי צלה, גם אם עברו 20 יום כיפר ו-20 בקשות, אין כאן שום אבון שצריך להתכפר. רבינו הקדוש צריך לשנות את הפסיקה שלו. אם רבינו הקדוש ישנה את הפסיקה, גם מהשמיים ישנו את הפסיקה. איפה רבינו הקדוש שינה פסיקה? אומר רבי צלה, כשבאו חולדות אליו הביתה ואותה שפחה אמרה, אני רוצה לזרוק אותם החוצה. למה? יותר טוב להם שהם יהיו בחוץ ברחוב, שם בחצר יש את כל בעלי החיים, שם יהיה טוב להם, מה יש להם פה טוב בסלון? אומר לרבי, את צודקת, אבל החולדות לא מבינות את זה. הן חושבות שפה טוב להם, תתחשבי במה שהן רוצות. אומר הקדוש ברוך הוא, שינית את הפסיקה, החלטת שעכשיו פוסקים לפי מה שטוב להם? אם ככה, גם הפסיקה שלך לגביך השתנתה. באותו רגע פסקו ייסוריו של רבינו הקדוש. עד כאן דבריו הנפלאים של רבי צלה. רבותיי, אנחנו מסיימים את מערכת הימים הנפלאים של הימים הנוראים. אני רוצה לסיים ברשותכם על אותה גמרא, רעיון נפלא של הרב אייכפיגל, זכר צדיק לברכה. בספר שלו ליקוטי מאמרים וליקוטי רעיונות לימים הנוראים, הוא מביא את הגמרא הזאת של רבינו הקדוש. הוא מביא את הגמרא של רבינו הקדוש ושואל אותה שאלה ששואל רבי צלה. מה הקדוש ברוך הוא טבע מרבינו הקדוש? העגל נכנס מתחת לחליפה שלו, בוכה. מה רצית? שואל הרב אייכפיגל, שיקח איתו איתו לישיבה? אמר לו, לך, כי לכך נוצרת. כותב הרב אייכפיגל בספרו, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא טבע את רבי, סימן שהקדוש ברוך הוא כך נוהג. מה הוא נוהג? כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך.
בני עדות אשכנז אומרים בתפילת הנעילה פיוט שהוא בנוי על השם השם כל רחום וחנון, מבקשים מהקדוש ברוך הוא ותצילנו מכל גזירות קשות ואכזריות. למה? כי בך לבד עינינו תלויות. מה פירוש דבר כי לך לבד עינינו תלויות? אומר הרב וייצפוגל, זה העגל. אם עגל בא אליך מתחת לחליפה, נושא את עיניו אליך ואומר רבי תציל אותי, הוא בוחר, הוא נושא את עיניו אליך, אתה תושיע אותי. היה לרבינו הקדוש אסור להגיד לעגל לך, כי לכך נוצרת. היה לו להמתין עד שהשוחט יבוא ויקח את העגל. מי שמבקש ממך עזרה, מי שנושא את עיניו אליך, אל תגיד לו לך. זה מה שאנחנו אומרים בפיוט, כי לך לבד עינינו תלויות. אם אתה תולה את עיניך רק בבורא יתברך, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תולה את עיניך בי, תקבל את כל ההגנה. זה אמרנו בתפילת נעילה. הפיוט הזה מתחיל באמירת השם השם. אחרי הבית הזה מופיע, תמכתי את עדותיי ב-13 תיבות ובשערי דמעות כי לא נשלבות. לכן שפכתי שיח פני בוחן ליבות, בטוח אני באלה ובזכות שלושת אבות. הפיוט הזה שמסיים את תפילת הנעילה, הפיוט הזה מבטא את אמירת י' ג' מידות של רחמים. תמכתי את עדותיי ב-13 מידות. שמחתי את עדותיי ב-13 תיבות, אלה 13 המידות של רחמים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם תעשו לפניי כסדר הזה, ברית כרותה שאינו חוזר רקם. למה יתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור? כותב אחי המערד בספרו ספר החיים, לבן אדם אחד קשה מאוד להגיע ל-13 הנהגות של רחמים, אבל בציבור כשנמצאים כולם ביחד, אחד הוא רחום, השני הוא חנון, השלישי הוא ערך אפיים, כל אחד יש בו מידה. אומר הקדוש ברוך הוא, נתעטף כשליח ציבור, כולנו ביחד עם המידות הטובות של כל כלל ישראל, לוקחים את הלולב, לוקחים את ההדסים, לוקחים את האתרוג, כל אחד עם המעלות שלו, עם הערבה ביחד, מנענעים את כולם ביחד, כי בכוח האחדות כשליח ציבור זה הכוח לפקוד בהנהגת י' ג' מידות של רחמים. בסיומם של הימים האלה, ערב חיתום הדין, לראש ובראשונה נברך את הרב ברייר, הדוקטור ברייר, סגן המנהל הרפואי של מעייני הישועה, שפעולותיו הרבות למען החזק הקדוש והנשכב הזה של מעייני הישועה, מיסודו של הדוקטור מוישה רוטשילד שליטה, המפעל הקדוש הזה, שרק בחודש האחרון פשוט התוודעתי, בחודש אחד נולדו במקום הזה למעלה מ-950 ילדים בחודש אחד. למעלה מ-950 חיילים חדשים לליגיונו של מלך במקום הקדוש הזה. איזה פעולות נשגבות נעשות שם בזכותו של דוקטור מוישה רוטשילד המייסד, בזכותם של האנשים שממשיכים את המפעל, הדוקטור ברייר וכל הצוות שמנהל את המקום הקדוש הזה. נאחל להם אריכות ימים מתוך בריות גופה ונוער המעליה. הקדוש ברוך הוא יזכה את דוקטור ברייר להמשיך במפעלי החסד שלו להרבצת תורה ולריבוי כבוד התורה, ואת כל הקהל הקדוש שנחתם כולנו לשנה טובה ומאושרת, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבכם וליבנו לטובה ברוחניות ובגשמיות, ונזכה כולנו השתה לשמוע כל שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.